מצב שבעצם עוד לא, גם אנחנו המבוגרים לא זוכרים כזאת תקופה קשה בהרגשה שכאילו אנחנו חסרי אונים. על זה כתוב, לאין אונים עוצמה ירבה. אבל זה מתחיל עם תחילת הפסוק. כשאדם מאמין באמונה שלמה, שהנותן לה יעף כוח, אז הוא יכול להמשיך שלאין אונים, כשאדם נמצא בהרגשה שאין אונים, הוא יכול לקבל עוצמה ירבה. איך אבל מקבלים את זה? עוצמה ירבה, אבל איך אני מקבל את העוצמה ירבה? על ידי שאני עושה דברים שמקשרים אותי למצב של היום. המצב של היום הוא שכל אחד מבין שאין עוד מלבדו. כל אחד מבין שבלי העזרה של הקדוש ברוך הוא, בלי להבין שהדברים שקרו פה זה דברים שכל מי שרק לא סוגר את העיניים בצורה הכי חזקה מבין שמי ש... שכמו שבסוכות היינו עם בעיר אוילום, אז הקדוש ברוך הוא אומר, זה אני, זה אני. חשבונות שמיים אנחנו לא מבינים, אבל זה אני. ואנחנו צריכים להבין שברגע שאדם שומע כל מיני סיפורים שבעצם מבינים אותו, כי הוא לא יודע מה יהיה, והוא לא יודע מה, אבל כשאדם מתקשר לקדוש ברוך הוא, והתקשורת לקדוש ברוך הוא זה על ידי שמבקשים ממנו, מדברים אליו ומחזקים את האמונה, את ההרגשה שמי שנותן לי כל הזמן את הכוח ללכת לקום בבוקר, ללכת, הוא גם יתמוך בי ויעזור לי לעבור את התקופה הקשה הזאת. כשאדם חי עם ההרגשה הזאת, אז הוא יכול להתגבר על הפחד. כי פחד זה דבר, שומעים סיפור, אז אני מרגיש פתאום אין אונים. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, לאין אונים עוצמה ירבה, אבל זה אם אני חי את ההרגשה הזאת, שהכל זה מאיתו יתברך. התפקיד שלנו, של ההורים, זה לחזק את הילדים. ברגע שהילדים, ברגע שהאבא או האמא מקבלים עצמם את התפקיד, שאנחנו, תפקידנו כרגע לחזק, לחזק אחד את השני, לחזק את המשפחה, אז הקדוש ברוך הוא נותן כוחות. ברגע שאני מקבל על עצמי תפקיד, ואני מבין שזה התפקיד שלי, אז הקדוש ברוך הוא נותן כוח למלות את התפקיד, אבל כל מה צריך להחליט שזה התפקיד שלי כרגע. אז עיקר הדבר שאנחנו צריכים לעשות, פעולות, להחדיר בעצמנו, שאנחנו מבינים שאם השם לא ישמור עיר שף שקד שומר, כל מה שאדם מתחזק, אם זה בשמירת שבת קודש, לימוד הלכות שבת, שזה עוד ברית ביני וביניכם, וזה שאדם מתקשר ומחזק את השבת, הוא מחזק את העוד ברית ביני וביניכם. ואז אדם מקבל כוחות ותעצומות. דבר שני, מי שמקשר בינינו לבין בוער אוילום זה הפה הקדוש. השתדל לשמוע עליו, שהפה יהיה נקי. כשהפה נקי, התקשורת עם בוער אוילום היא אחרת.
וכשאדם שומר על הפה, זה גורם לו להרבות אהבה בין אחד לשני, להרבות חסד. כשאדם עושה חסד עם השני, זה הרי גורם, כשאדם מרגיש, אני עושה משהו בשביל להוריד את מידת הדין שמתוחה כל כך, זה נותן לבן אדם הרגשה טובה, הרגשה פנימית שבאה בהרגשה, הרגשה רוחנית שאנחנו לא יכולים להבין אותה, אבל זה מציאות. מאיפה אדם, יש אנשים שמוסרים את עצמם בשביל לעשות חסד, והכל הם עושים, בגלל שהנשמה שבתוכם שמחה עם זה. נרבה באהבה אחד לשני, בחסד, בשמירת שבת קודש, בשמירת הפה, ובשמירת קדושת בית כנסת, שבית מקדש מעט, ונתפלל לבואו אלוהים, אונו השם, חוז ורחם על שרס עמכו ישראל. וכשאנחנו מתפללים לבואו אלוהים, אנחנו לא יכולים להבין אז כמה נחת גורם לבואו אלוהים, הוא ייתן לנו את הכוח להתגבר על כל הפחדים והחששות, ונזכה בעזרת השם לביאת משיח צדקנו בקרוב בימינו, אמן.